שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ, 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 פלופ. סוינק לי. טל ברדה פנה אליי בפייסבוק ואמר לי, לי ולחברה שלי שקד יש חצי שנה ביחד, והיא ואני צחקנו ממך מאוד ותמיד צוחקים מהסרטונים שלך, אז חשבתי אם תוכל להזכיר את זה שיש לנו חצי שנה באיזה סרטון, באיזו דרך מצחיקה או מוזרה. אני אפתיע אותה, זה יכול להיות נחמד. דרך מצחיקה ומוזרה. מזל טוב טל! מזל טוב שקד! חצי שנה! בלה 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 בלה! שיש פה טל אחר שקוראים לו טל ברוך, זה כמו טל ברדה אבל זה טל ברוך, איזה שמות דומים, זה רק הסיומת אוך דה, טל בר אוך, טל בר דה, השמות דומים, טל ברוך וטל ברדה, שמות דומים. אז טל ברוך רושם לי, שלום אבא קריר, קוראים לי טל ברוך ואני מעריץ שלך. יש לי שאלה, איך אתה מעביר את הזמן בזמן שאתה עושה קאקי בשירותים? אני משחק בפלאפון וקורא אריזות של שמפו. אשמח אם תענה לי בסרטון תגובה על כך. ובכן טל ברוך, אני, כשאני עושה קאקי בשירותים, אני אוהב לקרוא ספרים. נגיד, הספר שאני עכשיו קורא זה זה. קוראים לו מספר החיה 666 מאת רוברט איינליין. גם פה, עכשיו אני קורא, זה ספר ממש טוב, אני אוהב איינלין, מאוד אוהב. ואני קורא גם לא רק בשירותים, גם במיטה. זה ספר שלי, אני קניתי אותו ספר, הוא שייך לי, הוא לא מהספרייה, אני קניתי משומש. עכשיו, היום שלחתי ווינר, ויצא שהסכום הזכייה שלי הצפוי זה 666. אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות. שלחתי 370 שקל סינגל, היחס 1.8. אם תכפילו 370 ו-1.8 יוצא 666. זה כאילו השטן רומז לי משהו, לא? וזה לא פעם ראשונה שאני זוכה ב... אולי זוכה, נקווה שאני אזכה. אבל לפני איזה שבועיים זכיתי... פלופ, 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 פלופ. סוינק לי. לפני שבועיים זכיתי גם ב-666 שקל, במקרה, בשני תפסים ביחד. לא משנה, אם כבר אני פה מקריא שמות של אנשים, אז... אבא קריר, נועם. בבקשה תעשה סרטון שבו אתה מזכיר את שמי. וסליחה שאני חופרת, אני פשוט חולה עליך וזה יהיה חלום שמתגשם. אז מסכים? זאת הייתה מורן סעדה ששלחה לי את ההודעה הזאת, ועוד הרבה הודעות אחרות. מורן אוהבת לשלוח לי הרבה הודעות. אז הנה, יום המזל שלך, מורן סעדה. הזכרתי את שמך בסרטון רשמי.